שש שנים אני במערך, כמו שאמרתי, אני מנחה של גופי תמ"ק. להגיע להיות מנחה של גופי תמ"ק, תשתית מדינה קריטית, זה לא פשוט. קודם כל, אתה צריך להיות מומחה תוכן בכל התכנים שיש לך בסייבר. דבר שני, שזה מתכתב עם מה שהלל אמר, זה היכולת הכימיה עם האנשים ולהוביל אנשים לשינויים במערכות שלהם. עכשיו מדובר בגופי תשתית מדינה קריטית, שזה תשתיות של המדינה, שזה תשתיות מאוד ישנות, שצריכים להוביל אותם לקדמה. קצת על עצמי. טוב, אני לפני שנים עשיתי תואר ראשון בבר אילן, הכל זה בר אילן, במדעי המחשב, ומשם התקדמתי הלאה, אבל ב-2012 שזיהיתי שעולם הווב בעצם מתקדם ואנחנו נשארים מאחור, החלטתי שאני הולכת ללמוד גם לימודי מידע במסלול טכנולוגיות ווב, זה פתח לי ציר מאוד גדול, ולאחרונה סיימתי תואר שני באותו תחום, שזה בתחום של דאטה סיינס. בדאטה סיינס אתה לומד משין לרנינג, ביג דאטה, את כל התחום הזה, ולכן הפנו אותי לכל הגופים שיש להם ביג דאטה בארגונים, איך להטמיע את זה, איך להטמים את זה, ושם המומחיות שלי. אם אני מסתכלת באזור התעסוקה שלי, הייתי באזור הפרטי, שזה באמדוקס. בהמשך לציבורי זה דיסקונט, ומשם שלפו אותי בעצם למלמה משרד הביטחון. משרד הביטחון בעצם נחשפתי בפעם הראשונה לסייבר. אנחנו באנו מהשכבה העליונה, יש לנו שבע שכבות, אנחנו מומחיות, אנשים מומחיות גם בשכבה העליונה. השכבה של האפליקציות, השכבה של המשתמשים, אנחנו מומחיות כי יש לנו גישה לאנשים שיכולים להגיע ולהבין ניתוח מערכות, להגיע לתהליכים נכונים. אבל כל הלרים שמתחת, אני לא רואה אותנו שם, רואה אותנו פחות. אוקיי, רואה, אבל רואה פחות. ובמלמה בעצם, במשרד הביטחון, נחשפתי לכל התהליכים האלו, לכל התשתיות, לכל התקשורת, לכל התהליכים האלו, שזה פתח לי צוהר מאוד גדול תהליכים מאוד גדולים, לשינויים מאוד גדולים, ושם רציתי להעמיק. כיום, כמו שאמרתי, אני מנחה, חלק עשיתי, חלק הלאה, רשות האוכלוסין והגירה. רשות האוכלוסין והגירה, כמו שאתם יודעים, יש לה את המאגר האוכלוסין הכי גדול, ושם נתנו את התובנות. רשות הביומטרית, המאגר הביומטרי, כמו שאתם מכירים, מערכת סגורה, רמת סודי ביותר, שם אנחנו נותנים את כל התובנות. כמובן למס, מי שמכיר את למס מבין מה יש באמתחתו. בנק אדם כמובן, סקטור פיננסים הייתי לביניהם, וכרגע גם ביטוח לאומי. ביטוח לאומי כרגע בתהליך להיכנס לתשתית מדינה קריטית, ושם אנחנו ניתן את התובנות שלנו. רגע, לפני שאני ממשיכה, אני רוצה להגיד כמה דברים, משהו אישי. כמו שאמרתי, אני המון זמן בתחום, אנחנו עשינו כנשים קפיצה משמעותית, קודם כל, לפני שלמדתי בבר אילן, למדנו כ-150 גברים ו-5 נשים, זה היה הזוי מבחינתי. כשהגעתי לתעשייה, ראיתי שבאזור אפליקציות, פיתוח, אנחנו בסדר בסך הכל ומתקדמות יפה, ואנחנו הגענו להישגים מעולים. יש הרבה מנהלות פיתוח, ואנחנו מגיעות להישגים. אבל כמו שאמרתי, בלרים השניים אני לא רואה אותם, וכמו שאני באגף שלי, אגף תמ"ק, תשתית מדינה קריטית, אנחנו מנחים, אנחנו היינו עד לא מזמן רק שתי בנות, כאשר היו שם קרוב ל-20 גברים. אמנם זה גוף קצת ביטחוני, שכל הביטחונים נכנסים לשם, אבל עדיין אנחנו לא נמצאות שם, ושם אנחנו צריכות לשים את הרגל. אז כמו שאני אומרת, יש לנו את המעגל של הטכנולוגיה, מתחת לזה יש לנו את כל האזור של הטכנולוגיה, זה גם כל אלו שמתעסקות בפיתוח ובניתוח, ואפילו עורכות דין שמתעסוק בטכנולוגיה, מתחת לזה יש את הסייבר, וגם שם בסייבר אנחנו מעט על מעט, אבל אנחנו צריכים לחזק את השריר הזה, ולהכניס אנשים כמה שיותר לתחום. טוב, לשאלה הראשונה, בתי חולים לא ייכנסו, מסיבה אחת, אנחנו מאוד רצינו שהם ייכנסו,
בעקבות הלל יפה, אפילו זה קפץ, וזה הגיע לראשי המדינה, ואמרנו את שלנו, אבל הם אומרים משפט אחד, ועל זה אין לנו מה להתווכח. האם נשים את המיליון על סייבר, או על מכשיר MRI? תחליטו אתם מה אתם אומרים. בולשיט יכול להיות... נדבר. דבר שני, מה אנחנו עושים כדי לקדם נשים? אוקיי, אני במקרה בוועדת הוועדה לשוויון מגדרי, מה שאנחנו עושות שם, אנחנו מנסות לקדם. אנחנו כן משפיעות, אבל לאחרונה, לאחרונה הוצאנו מכרז לעוזרים טכנולוגיים. עוזרים טכנולוגיים, כולם מלא הגישו, מלא סטודנטים הגישו. לא הייתה סטודנטית אחת. שמה כנראה באוניברסיטאות אנחנו צריכים לקדם את הנושא. אנחנו צריכים לקדם את זה באזורים של הרשתות החברתיות. אבל רשמי אנחנו פרסמנו את המכרז הזה בכל הרשתות החברתיות ועדיין לא ניגשו. זה כנראה משהו אצלנו שאנחנו צריכות להיפתח לנושאים האלו. ולנו יש לנו שם בעיה. מעולה. טוב, סטגנוגרפיה. מישהו מכיר את זה? אוקיי. אני כשאני נתקלתי בזה, לא ידעתי שזה, הכרתי את מה זה, אבל לא הבנתי בעצם מה זה אומר הסטנוגרפיה. בכלל, בהתחלה קראתי לזה סטנוגרפיה. אבל הבנתי שזה סטנוגרפיה. טוב, סטנוגרפיה, כמו שחברה פה אמרה, מישהו קרה? לא. אומנות המידע, הסתרת המסרים. מאוד אהבתי, מאוד הבנתי איך נכנסים לשם, ו... אני, כשהסתכלתי על סטנוגרפיה בהיסטוריה, ראיתי את התהליך הראשון שזה קרה, לפני 3,000 שנה, מלחמת פרוסיה. בעצם, כשהמלך רצה להעביר לאותה נקודה מידע, הוא אמר, איך אני הולך להעביר מידע? אני הולך להעביר עם פתק, יתפסו את הפתק, יקראו, יכשילו את הנושא. אני אגיד לאותו חייל שבעצם את המסר שאני רוצה, יתפסו אותו, יענו אותו, יגלו אותו. בעצם מה שהוא עשה, הוא לקח את העבד שלו, עשה את מה שהוא עשה, ושלח אותו אחרי 3 חודשים. אחרי 3 חודשים הוא מגיע לאותה נקודה, הוא אומר לאותו נציב, אומר לו, תקשיב, גלח אותי ותגלה את הנסתר. בפועל, הוא גילח לו את הראש וגילה שקעקעו לו בראש את הנסתר. ככה זה הסטנוגרפיה הראשונה שאנחנו רואים בעצם בעולם, באנושות. זה, הוא העביר... סתר בתוך הראש שלו כאשר אף אחד לא ידע. זאת אומרת שאם היו תופסים אותו, אף אחד לא היה מגלה את זה. יש לי עוד הרבה דוגמאות, אבל זה כמו מה שאני אומרת, זה הרצאה של 1.5 שעות, אבל אני מקצרת. אחד הדברים שאני מאוד אהבתי, כשהיינו ילדים, היינו לוקחים דף, והיינו עושים עם לימון שנה טובה, או משהו כזה, ומישהו היה מגלה את זה מתחת לנר, זה סטנוגרפיה. אני מאוד אהבתי את הרעיון הזה. סטנוגרפיה מודרנית. בעצם מה זה? העברת מסרים סודיים במדיה דיגיטלית. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים בעצם, זה מדיה דיגיטלית יכול להיות גם תמונה, גם וידאו, גם כל מה שאתם רוצים שזה עובר, שם אפשר להסתיר מידעים. אני לא אכנס לכולם, אני התמקדתי בתמונות. אני רוצה לתת לכם קצת כתבות מהעולם. הכתבה הראשונה שאנחנו מסתכלים, בשנות ה-2000, אסון התאומים. אסון התאומים בעצם, אף אחד לא הבין, לפחות האמריקאים בהתחלה, איך הם העבירו מידעים בין בן אדם לבן אדם. בעצם מה שקרה, באותה תקופה האינטרנט עלה, ומה שאנחנו מסתכלים בעצם, שהג'יהאד בעצם הוא זה שהשתמש באינטרנט בצורה מצוינת. בעצם הוא השתמש באי-ביי. אי-ביי בתקופתו היה מאוד פופולרי, והוא השתמש בתמונות של אי-ביי כדי להסתיר את המסרים. הוא היה אומר להם, בשעה מסוימת אם יעלה תמונה X, אתם תורידו אותה ותחלצו ממנה את המידע. בעצם בחילוץ המידע היה בדיוק איזה מטוס, על מה מדובר, באיזה שעה וכו'. ואנחנו מזהים כבר בשנות ה-2000, את התהליך הזה שהצליח. בעצם למה זה הצליח? האינטרנט מאוד חשוב לטרוריסטים, אנחנו מזהים את זה. קל יותר לירט את המסרים. הארגון בלי היררכיה מסודרת שיעברו המסרים בצורה מצוינת. הרשת הענפה בערבית ספרותית. אני מאוד הופתעתי שבתקופה הזאת בעצם הערבית הייתה מאוד מוכלת בתוך האינטרנט, שזה הפתיע אותי וראינו את זה במקורות האלו.
עוד משהו, קריאה לג'יהאד גלובלי, אנחנו מכירים את זה באנונימוס. אנונימוס, יש לנו, איך הג'יהאד עובד בעצם מפזר באינטרנט, והם גם השתמשו בזה, אני חושבת שזה השימוש הראשון, שיציג, יצאו הצלחה. וכמובן, מסר חתום מאוסמה בן לדן, מי שמוציא משם את המידע, זה בעצם גושפנקה שזה אוסמה בן לדן, וזה סופי. לא מצליחים לחסל אותם, כמובן אי אפשר לחסל את האינטרנט עובר, אי אפשר לחסום את זה, אי אפשר לדעת שבתוך התמונות יש את זה, ולכן זה תהליך מאוד נכון בשביל הטרוריסטים. עכשיו, פה יש לי כל כך הרבה כתבות על אותם דברים, אבל אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מעניין, צ'קפוינט. צ'קפוינט מזהירה, וירוסים מוקפצים דרך תמונות בפייסבוק, בלינקדין ובלינקדין. כמו שאני אומרת, כשיש תמונות, התמונות לא באות לך ככה. זהירות, אל תפתח. הן באות בצורה מאוד מאוד תמימה, ואני אומרת, חתול, חתול או כלב או תינוק, מפתים אתכם לפתוח את, את התמונה, ומתחת התמונה מסתתרת. ככה יכולים להדביק כמויות של מחשבים, ואנחנו זיהינו אירועים מהסוג הזה. כמובן, יש לנו עוד אירועים, האירוע שמאוד, מה ש-NSO, כולם אתם מכירים, את הפגסוס, כולם דיברו, גם הם השתמשו בתהליך הזה. עכשיו, כשהייתי באוניברסיטה, החבר'ה אמרו לי, כן, אבל אם את שולחת תמונה, את חייבת ללחוץ עליה. גילינו גם תהליכים שאין צורך ללחוץ. ברגע שאתה נכנס לאתר ובאתר יש לך תמונה, מיידית יורד לך מלוור לתוך המחשב. שזה הכי מסוכן מבחינתנו. בוא נמשיך הלאה. בעצם, יש כמה שיטות של הצפנה. השיטה הראשונה, אוקיי, יש לנו תמונה, התמונה הזאת בעצם נראית בצורה כזאת, אם אתם שמים לב, בריבוע האדום יש לנו את מבנה שאומר למערכת ההפעלה, זה התמונה, תפתחו אותה בצורה הזאת, באדיטור מהסוג הזה, בעצם באזור של הכחול יש לנו את גודל התמונה, כמה בתים, וכמובן בירוק את האורך, כמו שפה פיקסל 3 על 3 אומר לנו בדיוק. זאת אומרת, אם נוסיף על ידי אורך הקס הדצימלי, תמלא, this is my secret message, בעצם זה ייראה ככה. אתם רואים בפינה יש לנו, this is my secret message. איך התמונה בעצם מבחינתכם תיראה? תראה בעצם אותו דבר. ולמה? כי האדיטור לא פותח מעבר למה שהוא צריך. אם יש לו 9-9 פיקסלים, הוא יפתח 9-9 פיקסלים. והוא לא יפתח הלאה. ולכן, שאף תמונה לא תשתנה. ככה אפשר לחלץ, לקחת את התמונה, לקחת מנקודה הסופית של התמונה, ולחלץ את המידע שנכנס. עכשיו, באו ואמרו לי, אוקיי, אנחנו נפתח את זה באדיטור, בעצם נראה, this is my secret. אבל זה לא עובד בצורה כזאת, לא תמיד זה עובד בצורה כזאת. בואו נראה מה קורה, כשנכנס, טוב, זו התשובה, בואו נראה מה קורה אם נכניס תמונה. שימו לב מה קורה בתמונה. כשאתם פותחים את זה באדיטור, שום דבר לא רואים. שום דבר לא רואים, ולכן אי אפשר לזהות את זה בראייה. מה קורה במוחד אם אתה... אוקיי, אתם באו ואומרים לי, אוקיי, בוא אני אפתח מנקודה עד נקודה, והנה זאת התמונה שלי, כאשר אני יודע שמעבר לזה זה המלוור שלי. אוקיי, תקחו את המלוור, תזהו מה המלוור, יופי, יש לכם את המלוור ביד. אבל מה קורה אם זה קוד זדוני שאנחנו לא מזהים? מה קורה אם זה בכלל מערכת מוצפנת? אתם לא תדעו שיש לכם בעצם מלוור. מה שאני רוצה להגיד, המצגת שלי היא קצת טכנולוגית. אם אני, אם את רוצים לי שתי דקות? טוב, אז אני אמשיך. אני שמחה, כן, אני עושה את זה שעה וחצי ואנשים באמת מרותקים ואני שמחה. תן לי 10 דקות, אני אעשה את זה במהירות. צבעים, השיטה השנייה, טוב, השיטה השנייה מבוססת על צבעים, ואני רוצה להגיד לכם, מה שאני רוצה להגיד לכם, תסתכלו, אנחנו מכירים כמה, 30-40 צבעים, ה-30-40 צבעים זה מה שהעין שלנו מסוגלת לראות. שימו לב מה קורה כשהמחשב בעצם יש לו ירוק, כחול ואדום. אם אנחנו אומרים 256 כי זה בית, 250 בחזקת 3, תראו בעצם מה גודל 16 מיליון וכולי צבעים. עכשיו, אם אתם מסתכלים על צבע שחור, יש לכם קרוב ל-20 גווני שחור. העין האנושית לא מסוגלת לקלוט אותה, ועל זה הם מתבססים. אותו דבר אדום ואותו דבר, כל הצבעים.
בעצם, יש לנו, אני אתן לכם דוגמה מאוד יפה. אם אנחנו נניח ואנחנו רוצים להעביר מסר, פה אמרתי מרשם סודי להשארת אורניום, מעניין. אנחנו רוצים, זה לגופים ביטחוניים שזה ככה לרתק אותם, זה ככה נכנס יותר טוב. יש לנו מלל, אם אתם שמים לב באזור האפור, יש לנו מלל שרוצים להכניס אותם לתמונה. בעצם התהליך הראשון שאנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים להכניס את זה כמלל שלם לתמונה, כי אז העין האנושית תהיה מסוגלת לראות. מה שקורה, בעצם, אנחנו קודם כל מפרקים את זה לחלקים קטנים, ועכשיו השאלה בעצם, איפה אנחנו מכניסים את החלקים הקטנים, כדי שהעין האנושית בעצם לא תראה. לא משנה, אני יודעת, יש פה שלוש אלמנטים שהעין האנושית לא עוזה, והם מכניסים את זה לתוך התמונה, ושם הם מטמיעים, אני לא אמשיך את זה. בוא נמשיך לשיטה שלישית, last signifier bit. אני לא אספיק להסביר לכם, אבל יש לי תמונה אחת שאני רוצה להראות לכם, זאת התמונה. אם אתם מסתכלים, יש לנו בית לכל צבע. אם אנחנו נשנה את הבית הראשון, בעצם 99% מהצבע של הפיקסל ישתנה. אבל אם נשנה את הפיקסל האחרון, תשימו לב, 0.2%, זאת אומרת, העין האנושית לא מסוגלת לראות את זה. ולכן, האקרים שמשתמשים בצבעים של אותה תמונה, השתמשו בתו האחרון. עכשיו אומרים לי, אוקיי, בוא ניקח את התו האחרון, נתעלם ממנו, כי בעצם זה לא משתנה, בוא נשבש אותו. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, בראית, זיהינו גם דברים שלא צריך את התו האחרון, הם עשו בקפיצות של 2, בקפיצות של 3, בקפיצות של 4, בקפיצות של 50, תמונות זה כמויות של בייטים, והם לא השתמשו רק בתו האחרון, תו האחרון בקפיצות, וככה לא יכלו לזהות. לא משנה, גם הצבא בעצם, יש לו כל מיני שיטות איך לשבש מלורים בתוך ארגון. שיטה, גם פה אני מסבירה ממש, איך מי שמכיר ככה ביטים ובייטים, כי אני באתי מהצד הטכנולוגי, אז אני מתעמקת שם. אבל יש לנו עוד שיטות. הנה, פה יש לי דוגמה ממש, רואים חתול, והנה אתם רואים את החתול השני, שהם הכניסו שם כל מיני, בביט האחרון שינוי. אם אתם שמים לב, אין שום שינוי. בגדול, יש את זה. יש לנו שילוב תמונות, כמו שאתם רואים. יש לך את הצופן וזה, ובעצם יוצא לך משהו אחר. אז מה עושים בעצם? מה שאני רוצה להגיד פה, בעצם רק את השיטות, איך בעצם אנחנו מתעסקים. בעצם כמובן, אם יש לנו, אנחנו נשנמים על הגרסה המקורית, אנחנו יכולים לזהות, להשוות, זיהוי שינוי קל בצבע, אם אתם מסוגלים לראות, גודל תמונות בביטים, אם התמונה, כמובן מול התמונה המקורית, היא 300 ביט, פתאום אתם רואים 350, אתם צריכים לחשוד. וכמובן אנחנו מבקשים גם ממערכות ההפעלה, שאם בעצם יש לכם קוד מאחרי הגבול של אותה תמונה, תרימו דגל, אל תפתחו את התמונה. כמובן יש מערכות הבטחה EDR, אנטיווירוס על פי אנומליות, זיהוי תווים ב-OCR, CDR, סנדבוקס שתפתחו, יש כל כך הרבה. אקדמיה מתעסקת בזה, אני דיברתי עם בחורה, עם האקדמיה של בן גוריון, גם Machine Learning מתעסקת עם כל מיני מבנים. פה יש לי וירוס טוטל שמראה לכם, ולסיכום, הסיכום, הדבר האחרון שאני רציתי להגיד, ארגונים צריכים להיות מודעים לכלי הנגנה מתאימים הנדרשים לזיהוי סטנגנוגרפיה, והדבר האחרון, בשלב זה, אין מוצר טכנולוגי אוטומטי המזהה בצורה מלאה. יש לנו חלקית טובה, אבל לא מלאה, למצוא סטנגנוגרפיה. זה אמנם פסימי, אבל זה המציאות.